אחד החזקים. נועם פתחי מסכם את הסטטוסים הכי חזקים של השבוע. את לא הבנת שאני לא מבין איך רדיו עובד עדיין? אוקיי. אני לא יודע אם את מדברת איתי, אם אני בשידור או לא. תמיד אתה בשידור. תמיד. מה העניינים? ועוד 30 יום אתה תהיה בחמישיית הגמר. מה? ואחד, האחרון שיעזוב את הבית הוא המנצח. אוי, מה קורה? בסדר גמור. יאללה, נתחיל? נתחיל. יום חמישי, סכם לי את הסטטוסים הכי טובים שלנו. טוב, אז היה, הוציאו המבורגר סינתטי, נכון? כן. אז דודי רוזנטל כתב, אחרי 5 שנות פיתוח ו$300,000 השקעה, קציצת הבשר הסינתטית הראשונה בעולם נאכלה היום. את תחסרי לנו רוני סופרסטאר? מעולה. אוקיי. היי. היי. אבנר אסל כתב, יצאתי לרוץ ואתם מוזמנים להגיד לי שלום. אני אהיה עם הגופייה הלבנה, מכנס אפור ואני אצעק שמישהו יקרא למד"א לפני שאני מת. אבנר מרב כתב, איך אני אמור להבין אנגלית אם שי זה היא, היא זה הוא, הוא זה מי ומי זה אני? יפה, אה? ענק, ענק. זה מאלה, זה, כן, זה השקעה גם. כן. פנצ'ר כתב, כשהילדים שלי רבים ביניהם ואשתי צועקת לי ללכת להתערב, אז אני שם 100 שקל על הבכור. מעולה. ינאי וולף כתב, יש משהו יותר גרוע מנשים שגונבות זרע. נשים שלוקחות זרע בהשאלה, ואז מגיעות להחזיר. יחס. נשים שלוקחות זרע ואז... טוב, ליאור סלח כתב, כמובן, אם הייתי צד ברווזים, הייתי משתמש במשרוקית שעושה קול של פרוסת לחם. אם הייתי צד ברווזים, הייתי משתמש במשרוקית שעושה קול של פרוסת לחם. זה גאוני. הכל אצלו הפוך. ליאור סלח הוא גאון, תעקבו אחריו ממש. רמה אחרת. אז אבי קושניר הרגיש לא טוב והושפז השבוע? כן, במהלך הצילומים של כלוב הזהב. כן, אז אסף כץ כתב, לבקשת רופאיו, קושניר יפסיק להתלוצץ עם רופאיו. דני קושביץ, היו התראות בתימן על פיגועים. רגע, מי כתב את זה? זה אסף כץ, הוא קופירייטר. אוקיי, הוא גאון. נו. גאון, גאון. דני קמושביץ כתב, זה גם הגיע למצייצים, הוא כתב, יש התראות חמות לפיגועים בתימן. בעקבות כך, ניגשתי לנהג אוטובוס ווידאתי שהוא לא חברמן. נורא הצחיק. תקשיבי, זה הזוי, היה מצד הגאווה בפתח תקווה. כן. כאילו, כמה הרמות להנחתה אתה צריך, כאילו, גם פתח תקווה וגם מצד הגאווה. אז נועה צור כתבה, מצד הגאווה בפתח תקווה, זה באמת הכרחי? לא המצד, העיר. גדול. זה כאילו העורך של סטטוסים מצייצים עשה, סתם המציא שיש את זה כדי שיהיה חומר. כן. נכון? כן. אוקיי. כן. כן. טוב, שני סטטוסים מהעבר. עידן ניידיץ כתב, אנשים שאומרים לי שאין להם מושג על מה אני מדבר, מזכירים לי את המשל על הקוף והמרציפן. ואחד שאני מאוד אוהב, מאוד מאוד אוהב. אלי רן גולדשטיין עושה סדר בטעמים של סוכריות גומי. אדום זה טעם טוט, צהוב זה לימון, כתום טעם תפוז, סגול טעם ענבים, וכחול זה טעם כחול. אלירן הוא מלך, הוא באמת, הוא אחד, אלירן גולדשטיין, יש לו תמונה ירוקה כזאת, כבר מיליון שנה, אז אתם תזכרו. עם יד על הפנים. עם יד על הפנים, אתם חייבים לעקוב אחריו. נכון. יניב יצא מהאח הגדול. כן. אז אדי גולדנברג כתב, יניב היה באח הגדול במשך 3 חודשים, ביז'ו היה 3 חודש. גדול, מצוין. וליאור נויפלד, זה צריך להתרכז קצת. כן. הוא כתב, אם שחר פאר תתחתן עם שחר חסון, אז גם לה יקראו שחר חסון. אני כל כך צחקתי שראיתי את זה. זה היה כל כך מעולה. נכנסתי גם לטוויטר קצת, ויש שם כל מיני, כאילו, אנשים עם שמות פייק כאלה. כן, אגב, רגע, מה אתה מדבר על זה ככה? השבוע נפל דבר, נועם פתחי בטוויטר גם. כן, נכנס כזה, לא יודע, מדברים שם. אני לא יודעת איך זה עובד שם, אתה יודע? אולי ניקח קורס יחד אצל גולד או משהו. אנשים מוכשרים שם, אבל כאילו, צריך ללמוד את השפה, זה קצת אחר. אוקיי. אז פוני פרינסס, יש מישהי כזאת, היא כתבה, את יודעת שהוא גיי כשאת מזמינה אותו אליך... רשניה. את יודעת שהוא גיי כשאת מזמינה אותו אלייך למרתון סקס, והוא משיב מה, והעיר הגדולה?
אוקיי, מוש דובצקי כתב, הרגע הזה שהקופאית ברמי לוי בודקת עם השטר שהבאת לה הוא מזויף. הרגע הזה שהקופאית ברמי לוי בודקת עם השטר שהבאת לה הוא מזויף. כאילו שאם הייתי יכול לזייף שטרות, הייתי בא לקנות ברמי לוי. גדול. גדול. מעוז שושני כתב, אם תימני נותן לך טיפ, תהיה בטוח שזאת רק עצה. ואמיר מויאל כתב, לפעמים אני מוציא הרבה הרבה כסף מהכספומט רק כדי שיתקשרו מהבנק להגיד לי שאני מושך בטירוף. נייס. נגמרו לי הסטטוסים. זה בסדר. נועם פתחי, האיש והאגדה, השבוע יצא לטלוויזיה פרסומת של 9 מיליון של שוקה. לא, אנחנו נדבר על זה. נועם כותב בין היתר את הפרסומות של שוקה, של 9 מיליון עם שני כהן, והשבוע יצא הפרסומת, ונועם מתחבא שם בין הדמויות. נכון, מתחבא זה קצת... זה לא נכון להגיד, זה פשוט לא נכון. 160 קילו, אבל מופיע. וזקן צרפתי, וחולצת חלט. אין שום שום זקן צרפתי. הבנתי. בקיצור, זה על הוול שלי, התחפשו, וגם על הוול של נועם, התחפשו. בואו, תכירו את נועם מקרוב, זה הדמות הראשונה שמופיעה שם. תודה רבה, ולכו לראות את כברת היום, זה מרגש. כן, אם לא ראיתם כבר בירושלים, איפה אתם חיים. 102 FM רדיו תל אביב, נועם, I love you so much. ביי אוש. נשתמע בשבוע הבא. ביי. ביי.